חז"ל שנמצא במסכת שבת, והגמרא במסכת שבת מתייחסת למאמר הזה, וגם המהר"ל, ויש למהר"ל איזושהי הערה ככה, זורק אותה ככה כמהצד, אבל יש בה עומק מאוד גדול, עם השלכה מאוד מאוד גדולה לעבודה שלנו בימים הללו לקראת ראש השנה, וגם העבודה של כל השנה, כפי שתכף נראה. אז אנחנו פותחים בגמרא מסכת שבת, דף קנ"ג, אומרת הגמרא, תנן הטעם. מה? אתם רוצים דפים? כן, להביא דפים? לא הבנתי. חכות. אפשר להתחיל? לנו בבית המדרש הישן אין דפים. בבית המדרש הישן אין דפים? כן. אוקיי. אוקיי, הרב, אני חשבתי שהרב יבוא לכאן, ולכן הדפסתי דפים רק לקפסולה שלנו. עכשיו אני אדפיס דפים, גם לקפסולה השנייה, ו... תדבר, שהרב יתחיל בינתיים ונקווה שנסתדר. אוקיי, אז אנחנו מצטערים על הבלגן. סך הכל אני עדיין, הבת שלי בבידוד, ועדיין לא נותנים להגיע לישיבה, אז אני עדיין נמצא בבית. אבל אנחנו מתחילים, עדיין זה ככה מקורות יחסית ידועים, לאט לאט להיכנס יותר פנים. הרב, הרב אולי יכול לשים את זה בדרייב, ואז מי שאין דפים... וזהו, שאני לא רואה פה את ה... משום מה אצלי, לא מצליח לראות פה את האפשרות להכניס את זה, אני לא יודע למה. אבל חזקי, האמת ששלחתי גם לחזקי את זה בקובץ, אז אולי הוא יוכל. אוקיי, אני אגיד לו. תגיד לו, ואם הוא רוצה, יוכל להחלות. אנחנו בינתיים מתחילים, עוד פעם. אז הגמרא במסכת שבת דף קנ"ג אומרת, הגמרא תנן הטעם באבות בית י', זה משנה במסכת אבות, רבי אליעזר אומר, שוב יום אחד לפני מיתתך, לכאורה הכוונה שצריך להקדים כדי לשוב לפני המיתה, כי אחרי המיתה כבר אי אפשר, ולכן שוב יום אחד לפני מיתתך. שאלו תלמידיו, אומרת הגמרא, את רבי אליעזר, וכי אדם יודע איזה יום ימות? אדם לא יודע איזה יום ימות, אז מה זה שוב יום אחד לפני מיתתך? אמר להן, כל שכן, ישוב היום שמא ימות למחר, ונמצא בתשובה. ואף שלמה אמר בחוכמתו, בכל עת יהיו בגדיך לבנים, ושמן על ראשך לא יחסר. אם כן, מה מכוון לכאורה רבי אליעזר במאמר שלו שוב יום אחד לפני מיתתך? הוא התכוון לומר בעצם שאדם ישוב בתשובה כל יום, כי הרי הוא לא יודע מתי הוא באמת ישוב. ככה לכאורה, באמת, מתי הוא באמת ימות. ככה יוצא לכאורה מהגמרא, ונמצא כל ימה בתשובה. שואל על זה המהר"ל בנתיב התשובה, במקור מספר 2. יש לשאול, למה אמר רבי אליעזר באח לישנה? למה הוא אמר בזה הלשון? הבל אלה מימה, שוב, כל ימיך. כדי שנשמע מזה שהוא כל ימה בתשובה. אם רצית להעביר את המסר שאדם צריך לחזור בתשובה בכל יום, כי הוא לא יודע מה יהיה איתו, וכל יום שזה היום האחרון שלו, אז תגיד שתשוב כל יום אחד בתשובה, השם, זה יום מיתתך. מה זה המאמר הזה, שוב יום אחד לפני מיתתך? המאמר הזה צריך ביאור, איך הוא מסתדר עם הדברים שאמר רבי אליעזר. אז זו שאלה אחת ששואל המהר"ל. המהר"ל שואל עוד שאלה. המהר"ל שואל בספר דרך חיים, הוא מביא גם כן שם מובן המאמר הזה של מסכת אבות. אז המהר"ל שם שואל שאלה נוספת, למה רבי אליעזר אומר כל שכן שיהיו כל ימיו בתשובה? למה? אדם ששב לכאורה בילדותו, ואחרי זה לא חטא בשום עבירה, אז הוא לא כל היום שלו, כל יום שלו יהיה בתשובה. הוא יהיה, היה בתשובה, אז התשובה, זהו, מה קורה עכשיו? אז מה משמעות הדברים שרבי אליעזר ונמצא כל ימיו בתשובה? זה לא מובן. ולכן, כנראה שהמאמר הזה הוא טיפה יותר מורכב ממה שאנחנו רואים בתחילה. אנחנו נתחיל בפרשנות ראשונה של המהר"ל, שהיא יחסית פשוטה, ואחר כך הפרשנות הזאת תגלגל אותנו לפרשנות טיפה יותר מעמיקה של הדברים. וכך כותב המהר"ל בנתיב התשובה בפרק ב'. ויש לתרץ, דהא ומשמע, כלומר, אם היה אומר שוב כל ימיך, אם היה אומר כל ימיך ולא אמר שוב יום אחד לפני מיתתך, היינו חושבים שאם היה כל ימיו חוטא, אין תקנה אליו לשוב יום או יומיים לפני מיתתו,
כיוון שכל כך זמן היה בחטא. אז זה אמר שוב יום אחד לפני מיטתך, שאף אם חטא כל ימיו יש לו לשוב אף יום אחד לפני מיטתו, ומועיל לו התשובה, ולפיכך אמר בזה הלשון. זאת אומרת, למרות שרבי אליעזר רצה להעביר את המסר שאדם צריך לחזור בתשובה בכל יום, לא הסברנו למה, אבל לכאורה זה המסר, הוא רצה לתת מסר נוסף, אל תחשוב שאם לא חזרת כל יום, ובעצם רק ביום האחרון אדם מתעורר לשוב בתשובה, שאז זה כבר לא שווה, אז הוא אומר לו, לכן הוא בא להדגיש שוב יום אחד לפני מיטתך. לפי זה הפרשנות של המאמר שרבי אליעזר צריך להיות כך, שוב יום אחד, אפילו לפני מיטתך. כל שכן, כל יום, אבל אפילו לפני מיטתך, שבעצם כל ימיך היית בחטא, בכל זאת תשוב יום אחד לפני מיטתך. ואם זה כך, זה מתחבר לדברי הרמב״ם בהלכות תשובה. הרמב״ם בהלכות תשובה בפרק ב', הלכה א', אומר כך, איזו היא תשובה גמורה, הזכרנו את זה קצת בתחילת העיסוק שלנו בסדונות דפחים לזכויות, איזו היא תשובה גמורה, זה שבא לידו דבר שעבר בו ואפשר בידו לעשותו, ופירש ולא עשה מפני התשובה, לא מהירה ולא מכישלון כוח, אז בהמשך הוא אומר, ואם לא שב אלא בימי זקנותו, ובעת שאי אפשר לו לעשות מה שהיה עושה, אף על פי שאינה תשובה מעולה, מועלת היא לו, ובא לתשובה הוא. אפילו כל ימיו עבר, עבר כל ימיו, ועשה תשובה ביום מיטתו, ומת בתשובתו, כל עוונותיו נמחלים, שנאמר, עד אשר לא תחשך השמש והאור והריח וכוכבים, ושבו יעבים אחר הגשם. שזהו יום המיטה, נכלל שאם זכר את בורו ושב קודם שימות, נסלח לו. אז מה רבה משמע שזה תשובה בדיעבד, אבל למרות שזו תשובה בדיעבד, למה זו תשובה בדיעבד, אז לכאורה, לפי מה שראינו בסדונות דפחים לזכויות, כיוון שאחר כך אין לו אפשרות להשתמש בזה, והוא לא מתמודד בניסיונות וכן הלאה ביום מיטתו, אז הוא מפספס את כל המעלה של התשובה. זה הסתכלות אחת. פה משהו אולי אפילו יותר מזה, אומר הרמב״ם, תשמע, בעצם כשאדם שב בתשובה בזקנתו, זה בדרך כלל מסמל את זה שהוא לא שב בתשובה מתוך אהבה, מתוך לעשות את האמת ויש האמת. למה שבת רק ביום המיטה? שבת ביום המיטה כי שבת מפחד, שבת מיראה. זאת אומרת, זה תשובה חיצונית. תשובה חיצונית היא לא תשובה גמורה. תשובה גמורה היא תשובה שאדם בא מתוך תודעה. סיכוי טוב שאדם לא שב בתשובה רגע לפני המיטה דווקא מתוך תודעה. אבל זה לא מדויק. זאת אומרת, תיאורטית יכול להיות בן אדם ששב בצעירותו והוא שב מיראה, ויש אדם ששב ביום פטירתו והוא באמת שב מתוך תודעה. והבאתי פה שני סיפורים על אנשים ששבו בתשובה ביום פטירתם, והם סיפורים שונים. סיפור אחד זה הסיפור על רבי אלישע בן אלישע בן אבויה, והסיפור השני זה רבי אלעזר בן דורדיא. אז הגמרא בירושלמי מספרת על אלישע בן אבויה, שאחרי כל הדברים הנוראים שהוא עשה, והירושלמי מספר בצורה הרבה יותר חריפה מאשר הבבלי, אז אחר כך מספר הירושלמי, אחר ימים חלה אלישע בן אבויה, אתון ואמרו לרבי אליעזר, בא ואמרו, סליחה, לרבי מאיר, הרבך בייש, זאת אומרת, הרב שלך הולך להיפטר, הוא כבר הולך להוציא את נשמתו. אזל בא אל המתקרב באשכחי בייש. כן, הלך לבקר אותו וראה שהוא מה שנקרא גוסס. אמר ללט עד חזר בך, זה אחרי דיונים קודמים, שהוא אמר לו תחזור בך, והוא לא חזר בו, תחזור בך, והוא לא חזר. עכשיו רבי מאיר בא, הולך לאישה בן אבויה רבו, ואומר לו, אתה לא חוזר בך, יום הפטירה. אמר לו, ואין חוזרים מתקבלים? ואם אני חוזר, יקבלו אותי? אמר לי, ולא כן כתיב, תשב אנוש עד דקה, עד דרדוחה של נפש מקבלים. פה אומר, אומר רבי מאיר לאלישע בן אבויה, הנה, אפילו ביום הפטירה, שוב יום אחד לפני מיטתך, עדיין אפשר לתקן. באותה שעה בכה אלישע, ונפטר ומת. היה רבי מאיר שמח בליבו ואומר, דומה שמתוך תשובה נפטר רבי. זה סיפור אחד. יש לנו סיפור שני, זה על רבי אלעזר בן דורדיא, בגמרא בעבודה זרה, שאמרו עליו על רבי אלעזר בן דורדיא, שלא הניח זונה אחת בעולם שלא בעליה, פעם אחת שמע שיש זונה אחת בכרחי הים, והייתה נותנת כיס דינרים בסחרה, נתן כיס דינרים, והלך ועבר עליה שבע נערות, אחרי זה הוא התעורר לתשובה שמה, וכו' וכו', ואתם מכירים את הסיפור, בסוף, אחרי שהוא ראה שהוא לא מצליח להגיע לתיקון, הניח ראשו בן ברכיו, וגאה בבחייה, עד שיצאה נשמתו. בחר רבי ואמר, יצאה בת קול ואמרה, רבי אלעזר בן דורדיא המזומן לכם על הבא,
בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בכמה שנים, ויש קונה עולמו בשעה אחת. עכשיו, הסיפור שקונה עולמו בשעה אחת, זה בדיוק הדברים שאומר רבי אליעזר, שאפילו ביום פטירה, כלומר, שוב עם אחד, אפילו ביום פטירתך, למה? כי יש אפשרות לתקן את הכל אפילו ביום הפטירה, אבל יש הבדל גדול משני הסיפורים. הסיפור הראשון הוא הסיפור שהרמב"ם מתאר. מה זאת אומרת? אדם, רגע לפני הפטירה שלו, בא מישהו, עורר אותו, עשה, תשמע, זה הרגע האחרון שלך, יש לך אפשרות לתקן וכן הלאה, הוא חזר בתשובה. ויש אחד שהתחיל תהליך של תשובה, כמו רבי אלעזר בן דוריה, וחלק מתהליך התשובה שלו, כיוון שהוא שינה את אישיותו, כיוון שהוא שינה את דרכו, אז השינוי דרך יצר מצב שכבר לא מסוגל להמשיך בדרך חיים חדשה, ולכן הוא בעצם נפטר, מתוך התשובה הוא נפטר. לא שהוא היה חולה, וכשהוא היה חולה, אז רגע לפני הפטירה הוא שאל בתשובה. הפוך, התהליך התשובה שלו הוביל בסופו של דבר לקושי הזה להמשיך בחיים ולא לחטא עוד, עד כדי כך שהוא נפטר. אז אם כן, יש לנו פה בעצם שני הדברים שאמרנו ברמב"ם. יש בן אדם שיכול לשוב בתשובה ביום פטירתו מזקנה, ואז הוא שב בתשובה, כחלק מתהליך הזקנה והתשובה והפטירה, עושים וידוי וכן הלאה, בסדר, גם זה תשובה, אומר הרמב"ם. יש אדם שהתשובה שלו היא תשובה גמורה, היא תשובה שנובעת מתוך תודעה, היא תשובה שנובעת מתוך איזושהי, לעשות את האמת פשי אמת, כמו שרבי אלעזר בן דוריה הגיע, הוא הגיע להכרה, עד כמה איפה הוא נמצא, הוא שפל ומבוזה ורצה לשנות את דרכו, לא היה לו כוחות לשנות את דרכו, עד שבסופו של דבר, חלק מתהליך התשובה שלו היה שיצאה נשמתו. אז אנחנו חוזרים עוד פעם לרמב״ם, לשוב ביום הפטירה, זה יכול להיות תשובה שאינה גמורה, אבל זה גם יכול להיות תשובה גמורה, תלוי בעצם באדם. עכשיו אנחנו רוצים לשאול שאלה. למה? בן אדם חטא והרשיע כל ימיו. היה רוצח, שודד, גוזל, עשה דברים הכי נוראים שיש בעולם, והאדם הזה, רגע לפני הפטירה, אמרו לו, תעשה וידוי, התעורר לתשובה, עשה תשובה, בום, נמחק לו הכל. נמחק לו הכל, עד דכתוחה של נפש מקבלים. כל עוונותיו נמחלים, אומר הרמב"ם, למה? בסדר. יתקבל לעולם הבא, ולפני כן יענש על כל העוונות שלו, ואז יקבל שכר על המצווה הזאת שהוא עשה, שהוא שם בתשובה. אז יכולה, אנחנו רגילים לפרש מה התשובות שלכם. למה? שקט בקהל. כולם בניוט, כן? למה? הרב? כן. אולי אפשר להגיד שזה כמו ההסבר הרביעי שאמרנו בפעם שעברה, שבעצם כל החטאים שלו זה בעצם היה חלק מהרצון האלוקי, אוקיי? ובעצם בשעה האחרונה של לפני המיטה, הוא בעצם ניתק את התאום במעשים, וכל המעשים שהוא עשה עד עכשיו, זה בעצם היה חלק מהתוכנית האלוקית כולה, אבל בעצם מה שהוא עשה בשעה האחרונה לפני מיטתו, זה בעצם לנתק את עצמו מהמעשים. טוב, אז אתה רוצה בעצם לתרץ את השאלה שלי בתשובה שהיא, אם התשובה היא תשובה מאהבה שזדונות נהפכים לזכויות, אז הזדונות נהפכים לזכויות, לפי הפרשנות הרביעית שאמרנו, בוודאי, ואז אם הזדונות נהפכים לזכויות, אז אין עבירות, אז על מה יענש? זה יפה, אבל בשביל זה הבאתי גם את הרמב״ם. הרמב״ם, כשהוא מדבר שכל אבונותיו נמחיים, הוא מדבר דווקא על הבן אדם שלא עשה תשובה גמורה. שהוא חזר בתשובה בזקנותו, מהיראה. הוא לא עבר תהליך כמו רבי אלעזר בן דוריה. הוא אולי אלישע בן אבויה, שאפילו אחרי שהוא נפטר, ספק, חזר בתשובה, לא חזר בתשובה, דומה שהוא נפטר בתשובה וכו', ותוך ה... האדם הזה גם נמחלים לו כל אבונותיו. וזה לא בגלל שהזדונות נהפכים לזכויות. אז אם הוא לא עבר את התהליך של הזדונות נהפכים לזכויות, מה עם כל החטאים שלו? אז אתם הלכתם רחוק לדברים שלמדנו בשבוע שעבר, שהם עמוקים ורחוקים, ואני בפשטות, כל אחד שאני אשאל אותו את השאלה, זאת היה עונה, זה החסד שבתשובה, נכון? מידת הדין בעצם אומרת, בסדר, תענש על כל החטאים שעשית, אחרי זה אתה תקבל שכר על המצווה או מצוות, אם יש עוד מצוות שעשית, ואחרי העולם הבא. אבל קודם כל תענש, תנקה את כל הקלקולים שעשית. ובאה התשובה והחסד שבתשובה האלוקי, שבא ואומר, זה החסד שבתשובה, שהקדוש ברוך הוא בעצם נתן אופציה לאנשים, שכשהם ישובו, אני מטפל בכל הקלקולים, כן? אז מתכפרים לכל עוונותיו. לכאורה, זה מה שאנחנו היינו מתרצים. אבל אם אנחנו נלך בתירוץ הזה, אז בואו נשאל שאלה. מה קורה במקרה הפוך?
מה קורה אם בן אדם כל ימיו היה צדיק, וביום האחרון התחרט על כל מצוותיו? אם בתפיסה שאני אמרתי, שבעצם כל היסוד שהאדם בסופו של דבר מתכפרים לו כל עוונותיו, כשהוא עשה תשובה ביום, בסוף ימיו, זה בגלל שזה חסד אלוקי, זאת אומרת, מידת הדין נותנת שיענש על זה, מקבל שכר על זה, באה מידת החסד האלוקית, אומרת לו, התשובה מכפרת על הכל. לכאורה פה, להגיד שאין צד הפוך במידת החסד, אז אנחנו נשארים ממידת הדין, והיה צריך להיות שאדם שעשה מצוות כל ימיו, וביום מיטתו התחרט על כל עוונותיו, היינו מצפים שעל החטא הזה יענש, אבל לקבל שכר כל שאר המצוות שהוא עשה כל ימיו. זה לא. הרב? כן? אפשר גם להגיד עוד תירוץ שתרצנו בתוכנית, כאילו בנושא הקודם, שבעצם אין אדם נידון אלא על סופו. ובעצם בסוף שלו הוא גילה את זה שבעצם אם הוא היה רשע, אז הוא לא יכול להחזיק את זה, יש עד גבול מסוים עד שהוא יכול להחזיק את זה, ואז שעה אחת לפני מיטתו, הנה גילינו שהוא רשע. וגם יפוך צדיק, אם הוא צדיק, ובמקרה הוא עשה, התגלגל, עשה חטאים וחטאים וחטאים, אז בסוף ימיו, אז הנה הוא גילה דעתו, שגילינו עליו שהוא באמת היה צדיק כל הזמן. בסדר. עכשיו, תזכור ששם גם הסברנו, זה רק מגלה איפה הוא נמצא. אבל את השכר על המצוות שהוא עשה, למה שלא יקבל? שאלה? בסדר, אז התברר שהשורש שלו רע. גם זה הסברנו, לא פשוט. אבל השורש שלו רע, בסדר. התגלה ביום פטירתו שהשורש שלו רע, כמו שאמרו 30 שנה, 80 שנה היה כהן גדול, ורק הנסע צדוקי, התגלה בעצם השורש שלו. בסדר, עכשיו על ה-80 שנה שהוא היה כהן גדול והיה צדיק, מה אם זה אלו? למה? איפה מידת הדין האלוקית? לתת שכר על המצוות האלו? בסדר, אז שורשו רע. אתה יודע מה? אל תיתן לו חיי עולם הבא. אין, הוא לא כתוב בחיי עולם הבא. הוא עשה מעשים טובים? הוא לא אמור לקבל זה שכר. איפה שכר? יכול להיות שאם הוא עשה מעשים טובים כשהוא שורשו רע, זה לא באמת, כל המעשים מתאפיינים אל השורש שלו, וכולם נעשים רעים. למה? למה? תסביר למה, זה לא הגיוני. כי המעשה הולך אחרי הכוונה במעשה. הבן אדם בא, נתן צדקה לעני, הבן אדם בא, עשה זה, הוא עכשיו, אמרנו, עבד על עצמו, החברה, הסביבה, השורש שלו היה רע, אבל בכל המסביב, בסופו של דבר היה, הוביל אותו לעשייה חיובית, הוא עשה דברים חיוביים בעולם. למה? והוא עשה אותם מתוך רצון שלו, מישהו קפה עליו לבחר. זה הכל במקרה, זה שאני הוטב מזה, וכל מיני דברים טובים יצאו מזה, זה במקרה, בעיקרון, הוא עשה את זה בשביל לעצמו. על המצוות שהן במקרה, אבל הם נעשו מתוך רצונו. למה? זה לא באונס. לא אונס, אבל הוא עשה את זה בשבילו, זה לא מצווה. מה? למה? לא. הוא קיבל למשהו אחד, ויצא על זה איזה משהו טוב, זה לא אומר שהוא עשה מצווה. הקצנת את המושג שורשורה, אל תה. על יוחנן, כהן גדול, שמה, על יוחנן שמה שנסע תזורקי, שהוא לא התכוון באמת לשם שמיים. הנקודה פה זה לא לשם שמיים, לא לשם שמיים. הנקודה פה שאף על פי שהוא עושה מעשים טובים, השורש הרע בסוף יתגבר. אבל עכשיו כרגע הוא עשה מעשה טוב. תראו, המקור של הדברים הללו זה קידושין. הרב בקידושין אומרת כך, במקור קידושין מהם, מקור 7, חוטא אחד יאבד טובה הרבה, אומר קהלת, אומר על זה, תעמוד את זה הגמרא, בשביל חטא יחידי שעשה זה, עבד ממנו מכל העולם טובה הרבה. רבי שמעון בן יוחאי אומר, אפילו צדיק גמור כל ימיו, ומרד באחרונה, איבד את הראשונות, שנאמר, צדקת הצדיק לא תצילנו ביום פשעו, אומר יחזקאל. אפילו רשע, דרך אגב, זה מחבר אותנו שם לסיפור שאמרתם, ואפילו רשע גמור כל ימיו, עשה תשובה באחרונה, אין מזכירים לו שוב רשעו, שנאמר, ורשעת הרשע לא ייקשל בה ביום שובו מרשעו. ונאבק כמחצה הבנות ומחצה זכויות, אמר יש לקיש בתואה על הראשונות. זאת אומרת, שימו לב לשאלת הגמרא. הגמרא שואלת, רגע, סליחה, עצור, בסדר. הוא עכשיו רשע. אבל מה עם כל המעשים הטובים שלו? אז מחצה על מחצה. תיתן שכר על ההבנות, על המצוות, ואחרי זה תענישת על ההבנות. אין בעיה. הרמב״ם שם בגרת השמד מדגיש שאפילו אדם הרשע גמור, אפילו נבוכדנצר, מלך בבל, ברגע שעשה מעשה אחד טוב, עמד לפני השם, כשאמרו לו את שם השם, קבל על זה שכר. אין, הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר כל בריאה. הבן אדם הזה, קיפחו את כל שכרו של כל החיים שלו. אז הגמרא שואלת, והגמרא מתרצת לו, הוא תוהה על הראשונות, סליחה, ואם הוא תוהה על הראשונות, מה התירוץ פה? הרי זה בדיוק כמו הסיפור של החוזר בתשובה, שהוא תוהה על הראשונות. בסדר, תהיתי על הראשונות, אבל עדיין, עשיתי מעשים? אז תעניש אותי על זה שתהיתי על הראשונות, על זה שלא הייתי בסדר, וביום האחרון של הפטירה,
אמרתי, אני מצטער על כל עבודת השם שעבדתי. על זה, זה עבירה? תעניש אותי על העבירה הזאת. מה כזה קשור לכל מסים שעשיתי לפני כן? התשובה שהוצעה לפני כן, שהיא בעצם העניין של השורש הטוב והשורש הרע, השורש הטוב והשורש הרע, הוא לא בעולם המושגים של השכר, הוא בעולם המושגים של מה ההגדרה של האדם, והאם הוא מסוגל להתמודד עם השורש שלו. זה קשור לעולם הבחירה. אבל בסופו של דבר, על כל מעשה ומעשה טוב שאדם עשה, אפילו מיון נבוכד נצר מלך בבל, צריך לקבל איזה שכר. איך יכול להיות? והגמרא שואלת, אם תרצת, תועל על הראשונות, אז זה בסדר. מה בסדר בזה? הרמב"ם כותב במקור 8, כל מי שנלחם על המצוות שעשה, ותהה על הזכויות, ואמר בליבו, מה הועלתי בעשייתם, הלוואי לא עשיתי אותם, הרי זה איבד את כולם, ואין מזכיר לו שום זכות בעולם, שנאמר צדקת צדק ולוצאים ביום ראשו, אין זה אלא בתועל על הראשונות. למה? באמת, בדף על דף שם, בקידושין, כותב, שעל זה אמרו עם ישראל ליחזקאל, שהדרך של השם היא לא הגיונית. כתב בהמשך, ואמרתם לא ייתכן דרך השם, ובאר הגאון רבי יחזקאל אברבסקי, ובחזון יחזקאל, שבני ישראל טוענים, עמי עבד כל זכויותיו ומחי יד שטעה לראשונות, הרי לפחות היה צריך לומר מחצה אבונות ומחצה זכויות. מה? למה? למה הוא לא יקבל שכר? הסיבה שאנחנו שואלים למה, זה בגלל שאנחנו תופסים את אוסף, את השכר ואת העונש, כאוסף של פרטים על מעשים. זאת אומרת, דין שמיים זה בוא נראה, עשית א', ב', ג', ד', ה', ו', זה המעשים שעשית, כך תקבל שכר. כנראה שאנחנו פתאום מגלים שהדין שמיים הוא לא בנוי מאוסף של פרטים, אלא ממשהו אחר. תראו מה כותב המהר"ל, אנחנו חוזרים עוד פעם לרבי אליעזר, עוד יש לך לדעת, כי רמז בזה דבר מופלג, עמוק, סודי, עיקר תשובה קודם וסמוך למיטתו, ולא שיש שוב זמן הרבה קודם מיטתו. הוא אומר, לא רק כמו שפרשנו לפני כן, שוב יום אחד, אפילו לפני מיטתך, אבל בוודאי, כל יום צריך לחזור. הוא אומר, עיקר התשובה היא ביום הפטירה. עיקר התשובה ביום הפטירה. וזה מצאנו גם בפרקי משה על מסכת אבות פה, על המשנה הזאת, שהוא כותב כך, שוב יום אחד לפני מיטתך, מסכים למאמר רבותינו זוכרנו לברכה, זאת אומרת, זה תואם את מאמר רבותינו זוכרנו לברכה, שאמרו, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. מה פירוש אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו? כי מה היא שהועיל לעולם הבא, הוא שקרוב למיטתו ימצא בידו וזכירתו מה שלמד. אם שכח אותו, לא יועיל לו כמו שיועיל לו למישהו בידו. זה מוזר. אדם כל ימיו למד. בסוף ימיו, קצת פחות, אנחנו מדברים על אדם שאנוס, בחוליו או משהו כזה, בסוף ימיו, התעסק בדברים אחרים. אומר לך, תקשיב, איפה היית ביום הפטירה? יום הפטירה, הראש שלך, היה בכל התלמוד, בכל מה שלמדת, או שהראש שלך היה בדברים אחרים? מה זה קשור? אני כל ימי למדתי. לא, אשרי מי שבא ותלמודו בידו, ויש איזה גמרא במסכת מועד קטן, דווקא פחית עמוד א', אומרת הגמרא במקור 12, רב אשה התחזל בשוק, התחזל למלאך המוות בשוק. הוא היה טובה לו, הוא אמר לו, שלום עליכם, באתי לקחת אותך. שלום, שלום. הקורונה לא נוגעים, אבל באתי לקחת אותך. אמר לה, התרחלית לטין יומין, ואדרי אלה תומד, תלמודי. אמר, תקשיב, תן, עצור, עצור, תן 30 יום, תן לי 30 יום, אני רוצה לחזור על כל התלמוד שלי, על כל מה שלמדתי, ואז תבוא. למה? דאמריתו, אשר מי שבא לכאן לתלמודו בידו. עכשיו אני שואל, רב אשה, זה לא איזה אחד שכל היום מתעסק לו בזה, זה גדול האמוראים, כותב התלמוד, נכון. אבל יש הבדל בין לבוא כשאני למדתי, לבין לבוא כשהראש שלי כולו בתוך זה, 30 יום. 30 יום. והגמרא ממשיכה לספר שמלאך המוות לא נתן לו, הוא נתן לו כמעט את הכל, ביום ה-30 הוא הגיע. אמר לו, רגע, אמר לו, עד סוף היום, חכה, עצור. אמר לו, תקשיב, אני לא יכול עוד להמשיך הלאה. אמר לי, מהי כולי, היי? אמר לי, דקדרך כאן, רגלי דבר נתן, והם מלאכות דוגעת וחברתה, אפילו קונם נהיה כבר, בר נתן צריך להיות כבר מקומך, אי אפשר להמתין. זאת אומרת, מה אנחנו לומדים מהמאמר הזה של רבי אליעזר? יום המיטה הוא היום המכריע את החיים, הכל מתנקז לשם. במילים אחרות, משל למה הדבר דומה? למשחק כדורגל. אם כל המשחק שיחקו, אבל בדקה ה-90 היה הפקעה וגול, בסוף התוצאה של המשחק, שיש פה קבוצה שניצחה, ויש פה קבוצה שהפסידה. מה קרה באמצע זה שהקבוצה
שהפסידה, שיחקה הרבה יותר טוב, הרבה יותר יפה, הרבה יותר נחמד, הקבוצה ההיא בכלל לא עשתה כלום וכו' וכו', זה לא משנה את התוצאה. התוצאה היא נקבעת ברגע שריקת הסיום. ורגע שריקת הסיום זה הרגע הקריטי. זה האמירה שיש פה, הכל מתנקז לשם. אדם אגיד, מה, אז אני אחכה עד הדקה ה-90? לא, ברור שבדרך כלל, כדי להגיע בדקה ה-90 לניצחון, אתה צריך להתאמץ כל המשחק, ולהצליח להפקיע ולהרחיב את הנקודות שלך וכן הלאה, אחרת סיכוי טוב שאתה תגיע לדקה ה-90 וזה. אבל, האם אין מציאות שבדקה ה-90 המשחק מתהפך? כן. ובסוף מה שקובע, זאת הדקה ה-90. ובעצם, יום הפטירה הוא בעצם הדקה ה-90. עכשיו, הרבה פעמים, הדקה ה-90 היא שיקוף של כל המשחק. הרבה פעמים, קבוצה שמשחקת טוב, זה יתבטא גם בדקה ה-90. ולכן צריך לשחק טוב. אבל, האם הכל תלוי, אנחנו עכשיו מסתכלים בסוף המשחק ועושים איזושהי בדיקה, מי שיחק יותר טוב ובהתאם לזה מחליטים מי ניצח? מה פתאום? מי ניצח זה מה בסוף קרה בדקה ה-90. מה התנקז מתוך כל המשחק? מה התנקז? לדקה הזאת. אבל הדקה הזאת היא הדקה המכריעה. וזהו. אין שום משמעות אחרי הדקה ה-90 למה שקרה במהלך כל המשחק. המשמעות הוא בזמן המשחק. בזמן המשחק נמצ. אבל אין משמעות אחרי המשחק למה שקרה במהלך המשחק מלבד מה שהתנקז לדקה ה-90. כן? זה קצת... איך יכול להיות שהזמן... זה פרמטר שעומד כאן לדיון, כי הרי אצל הקדוש ברוך הוא אין זמן. איך זה שאתה שואל את השאלה הזאת בכלל? מה זאת אומרת? אנחנו לא עוסקים באלוהה ובאיך שהוא כשלעצמו, אנחנו עוסקים באדם, גם בעולם הזה וגם בעולם העליון, שהכל נמצא בתוך מציאות של זמן. גם עולם השכר הוא עולם של זמן, 1,007, 1,008, השאלות על הקדוש ברוך הוא לא נשאלות. אנחנו לא מתחילים לשאול ולא מסיימים לשאול. אנחנו עסוקים בתוך הממד שלנו, הוא ממד העבודה, ובממד העבודה בוודאי יש ממד של זמן. זה מציאות פשוטה שאנחנו חיים בתוכה. אבל בעולם הנשמות יש זמן? גם בעולם הנשמות, כל עוד שהוא מחובר לענייני העולם הזה, וגם לעולם הבא שלאחריו, הוא של זמן. כידוע, כמו שאומרת המשנה, שיט אלפי שנה, ברייתא, שיט אלפי שנה ואלמה, וחד חרוב. חד חרוב זה אומר שיש זמן. כמו שכותב שם, ממילי רבי עובדיה בר תנורא, לסוף 1,000 שנה, הקדוש ברוך הוא מחדש את עולמו, גם אחרי החידוש יש זמן. 1,008, 1,009. שם המשמעויות של הזמן, לכן היה משהו אחר, אבל בוודאי שיש משמעות לזמן, ואנחנו עכשיו לא מדברים על העולם, אבל מדברים על העולם הזה. עד רגע הפטירה, כל חיינו, אדם חי 70, 80, 100 שנה, בסוף, מה עשית כל השנה, זה נכון שזה יתנקז ליום האחרון. ברור שאם רב השל לא היה לומד כלום כל החיים שלו, אז הוא לא יכל ב-30 יום האחרונים של הפטירה שלו לחזור על כל תלמודו. אתם מבינים שאדם שכל החיים שלו חזר על תלמודו ויודע שתוך 30 יום הוא חוזר על כל מה שהוא למד, הוא עבד על זה, אז הוא יוכל לעשות את זה ביום הפטירה. אז זה נכון שוב פעם שיש פה עבודה של כל החיים שמתנקזת. אבל בסוף מה שנקבע, איך עלית לשמיים? אדם שהוא חושב כל ימיו, ובסופו של דבר הוא יהיה רבי אלעזר בן דורדיה, שהצליח ביום הפטירה שלו לעשות תהליך כזה עוצמתי, שהוא הפך להיות רבי. עכשיו שאלו, מראה גם כל מה שהוא עשה כל החיים, מה זה משנה? זה כבר לא רלוונטי. מה שרלוונטי, מה מתקבע? מה שמתקבע זה יום הפטירה. וביום הפטירה לשם הוא הגיע. הוא הצליח לעשות בשעה אחת מה שאנחנו עושים במשך כל חיינו, אולי בקושי, זה מה שאומר רבי, בחר רבי ואמר. זה לעשות... יש השלכות ביותר, כן. זה הופך קצת את כל העניין של שכר ועונש מיותר. הרי מבחינת ה... אז אני אוותר על השכר ועונש, ועשה את הדברים לפני שהם אמת. כי בפועל, אותו אדם שחזר בו בסוף ימיו, כן עשה המון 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 טוב במהלך חייו. והטוב הזה שווה לו גם בלי שכר ועונש. מה, אז... אתה מדבר על הצדיק? סתם אדם שבאמת רואה את התמונה כצדיק. הצדיק שבסוף ימיו בעצם תהה לראשונות? כן, כן, כן. נים לב לבן אדם הזה. האדם הזה שבסוף ימיו תהה לראשונות, שהוא עולה לשמיים, איזה סוג של אדם זה? זה אדם שהוא כולו שלילי. הוא כולו מסתכל על הטוב כדבר רע, כי הוא תהה לראשונות, זאת אומרת, הוא לא ראה בזה ערך.
הוא רואה ערך, הוא אומר, וואי, חבל על כל הדברים הטובים שעשיתי, עד כמה זה טיפשי, עד כמה זה חסר משמעות, אני בקושי שומע את עצמי, אני לא יודע מה, מה עם אחרים, אבל, חבל שלא עשיתי, לא כל החיים שלי הלכתי ועסקתי בהנאות החיים וזה, זה טועה לראשונות. זה אדם שפל ונבזה. אנחנו שאלנו, רגע, מה עם השכר כל החיים שלו שהוא עשה? אבל בעצם, כשאתה אומר, אם אתה מבין שמה שמתקבע זה יום הפטירה, ביום הפטירה מה שהתקבע זה זה. בסוף המשחק מישהו הפקיע לו גול. הבן אדם הזה בעצם הפסיד את כל המשחק שלו. הוא הפך להיות אדם שהוא לא אוהב את האמת, הוא אוהב את השקר. הוא כולו בשקר, הוא טעה לראשונות. לא מדובר פה בסדר איזו אווירה ברגע האחרון שלו. מדובר פה על אדם שברגע האחרון, עכשיו מבחינתו, הסתכל לו כל העבר ומחק אותו. עליו שאלנו. זה לא אומר שהוא לא עשה הרבה מאוד טוב וחייב. הוא עשה טוב, אבל הוא עצמו, העולם הבא שלו זה מה הוא. העולם הבא שלו זה מה הוא, והוא, וזה מה ש... שימו לב, אנחנו נמצאים פה עכשיו בתודעה חדשה. התודעה היא... השכר הוא לא אוסף הפרטים שעשינו. השכר הוא מי אתה ברגע האחרון. זה הסתכלות, זה הסתכלות של רבי אליעזר, והסתכלות חדשה, היא שונה, היא מבהילה, יש לה המון השלכות, תיכנסו לזה. כל זה גם קצת מיותר. השכר כאוסף של פרטים, לא תצליחו להבין את רבי אליעזר. רבי אליעזר פה נכנס לתודעה אחרת לגמרי, מהתודעה הרגילה שאנחנו תופסים את יום הדין. כרגע יום הפטירה, תכף נדבר על ראש השנה, תכנו את ההשלכות. אבל הרמב״ם לפני כן, בתחילת פרק ג' הוא מתייחס לתוצר של האדם, לעוונות ולזכויות. שזה מה שמגדיר אותו כצדיק או רשע. לא האדם עצמו, כאילו, ככה זה כבכל, מי שיש לו יותר עוונות, הוא צדיק. יש יותר זכויות על עוונות, צדיק. כפוך, אז הוא רשע. סוג של שקלול, כאילו ש... כמו שהרב כאילו ניסה להסביר נגד. ובאותו, רגע, קודם כל אתה מוחק משהו סיים, ובאותו פרק ג' בהלכה ג' הרמב״ם מדבר על כל מי שניחם על המצוות שעשה. ברור, אם אדם לא ניחם על המצוות שהוא עשה, אז אתה שואל מי זה הבן אדם הזה? כן, שיחקנו משחק, היה הפקעה על הצד האחד, והיה הפקעה על הצד השני, בסדר, אז המשחק לא הוכרע, אז הוא גם צדיק וגם רשע וגם זה, והוא באמצע והוא בינוני וכל וכל, היה בסדר. אז אתה שואל מי הבן אדם? מי הבן אדם? הוא מורכב, יש לו לכאן ולכאן. הוא צדיק, הוא רשע, מחצה, שלושת רבע, רבע, הכל בסדר. אנחנו שאלנו על התוהה על הראשונות, ואנחנו שאלנו על בעל התשובה. אנחנו שאלנו מה קורה כשיש משהו, שאיזה מין החלטה, שבאה ואומרת, אני מתחרט על כל מה שהיה לפניכם. שאלנו למה על זה הוא עדיין לא מקבל שכר, כל מה שהיה לפניכם. על זה שאלנו. יוצאת מרבי אליעזר, אנחנו מסתכלים על הבן אדם ביום הפטירה. עכשיו, יש בני אדם ביום הפטירה שהם מחצה על מחצה. אז זה מחצה על מחצה. יש בני אדם שיש להם רוב זכויות ומעט עוונות, ולהפך, אז זה הם. יש אדם שעשה כל ימיו זכויות, וביום האחרון הוא התחרט. אנחנו אפילו שואלים איזה עבירה יש פה. זה אחד מתרי"ג מצוות? מה יש כאן? הוא התחרט? זאת אומרת שהוא לא אותו... עכשיו, כשאתה שואל מי הוא אותו האדם ברגע הפטירה, הוא אדם רשע. ולעומת זאת, מי שהוא מחצה על מחצה, כמו ששאלת, הוא מחצה על מחצה ביום הפטירה, כל עוד שהוא לא יתחרט על משהו מסוים. אז מה רמב"ם אומר בהלכה? רגע, בואו נתקדם, אני שומע את השאלות, אבל בואו נתקדם, תראו את הדברים בפנים. יש לדבר הזה פיתוי נפלא מבעל שבט המוסר, אני לא יודע אם הרבה מכירים את זה, יש חלק מהספרדים שעושים את המודעה הזאת בחלק מהזה, ואני יוציא דיבור וכדומה. והוא אחד מחכמי איזמיר במאה ה-17, רבי אליהו בן אברהם, שלמה הכהן, הוא אומר כך, הוא מביא איזשהו נוסח מסוים שהם קבעו והם אומרים אותו, שימון הרבותינו, מיום ברוא אלוהים אדם הראשון לכל נוצר, תכף בא היצר הרע, הוא השטן, הוא מלאך המוות, בחלקלקות לשונו, מדבר עם גדולות, מילין, לצד אילה ימלל והסיט אותו לאכול מעץ הדעת טוב ורע, למרות פלי אלוהי ישראל. מאז ועד עתה זה דרכו כל הימים לרבות הלילות, עוד נדבר על הלילות, על משכבו, סליקו רענוי ואירורים רעים לשמיים, וכל מעשה הוא להפיל את האדם איגר רמה לבירה המקטה. והנה ידוע לכם את אשר אמרו חכמנו זכורי וברכה, אשר בשעת הסכנה הגדולה, הלוא היא בעת אשר סמוך ליציאת נשמת האדם, ואז הזמן היותר נאות עשות תשובה והתוודע על עוונו, זה הרגע השיא.
זה הרגע שקובע את הכל. אם אתה ביום הפטירה שלך עושה וידוי אמיתי על כל מה שהיה לפני כן, מחקת את הכל. הצדיק גמור. עד דכדוכה של נפש, ויקבל עליו על מלכות שמיים רבה, וימסור נפשו ורוחו ונשמתו להשאיר נתנו. והוא, השטן, לא כן ידמה, אלא הפך עליו בלהות, חלק משמן חיקו, למור, לך עבוד אלוהים אחרים, לך תכפור עכשיו, ובזה יירא ויבושם לך, יקם מעליו עול האיסורים הקשים והמרים, תהיה איתי, אני אציל אותך מכל האיסורים, וכל מגמתו להפילו שחת, לראש לכל לשוחתו בסכין פגום ולעשותו טרפה אחת ושלום, כמו שכתוב בזוהר, למי שנשחט בסכין, יש כל מיני מדרגות של, כמו שומע את הגמרא בברכות, כל מיני מדרגות של, של מיטות, מי שנשחט בסכין פגום, נקרא נבלה, ולכלב תשליחון אותו, כלומר, לסמך מם. על כן, אנחנו עכשיו מוסרים מודעה. אתם יודעים מה זה מודעה? מה זה מודעה? אדם בא ואונסים אותו עכשיו לעשות איזשהו מעשה, או למכור איזה משהו, זה הוא הולך לשני ידים, ואומר, תקשור, אני מוסר לכם מודעה. מה שאני עושה עכשיו, אני עושה את זה לא במודעות, אני עושה את זה לא מתוך הכרה, לא מתוך רצון, ולכן זה בטל ומבוטל. זאת אומרת, אנחנו עכשיו מוסרים מודעה על יום פטירתנו. מה המודעה? הננו מוסרים מוזלנים היום עד אחר מיטה למסור נפשנו ורוחנו ונשמתנו לאל רחום, ובפניכם אנו מוסרים מודעה, לא יהיה ממש בדיבורנו או ברמיזתנו ומחשבתנו לבטל אחת ממצוות השם. אני עכשיו מוסר מודעה שביום הפטירה שלי, אם יקרה מצב שאני אתחרט על משהו מהמעשים הטובים שעשיתי, אני מבטל את זה עכשיו, את המחשבה הזאת, את הרצון הזה, מבטל אותו עכשיו כדי שלא ייווצר סיטואציה כזאת. אבל הרב... רק שנייה, אתם רואים, אתם רואים פה במודעה הזאת ביטוי להכרה הזאת, שיום הפטירה הוא רגע מכונן. הוא רגע מכונן מצד אחד שהוא סיכוי למהפך חיובי, הוא רגע מכונן שהוא סיכוי למהפך הפוך, מהפך שלילי, והוא מסוכן. ולכן יום הפטירה הוא רגע קריטי במשחק פה. הוא רגע קריטי שהכל יכול להתהפך. בדרך כלל לא, אבל יכול להיות. כן. מה זה משנה אם הוא מוסר מודעה? הרי בסופו של דבר זה הנשמה שלו, ומה שהנשמה שלו, באיזה צד שהיא תהיה, אז ושם זה ייקח אותו, מה זה משנה אם הוא אומר לאנשים שהוא מוסר מודעה? טוב, זו שאלה גדולה בעולם ההלכה, קודם כל על המושג מודעה, ומילא גם בעולם הזה, יש לנו כלל שכן, בדין של, כמלכות הדערה, כך מלכות הדרכיה, ומלכות הדרכיה כמלכות הדערה, זאת אומרת, יש התאמה בין, נקרא לזה, ההלכות שנמצאים פה בארץ, ובין ההלכות שבשמיים, יש כוח לאדם לעשות מעשה בהודעה בשני ידים, לבטל רצון עתידי שיהיה לו. זה כוח. מה המשמעות שלו, איך זה עובד וכן הלאה, זה נושא גדול, אבל זה הכוח ההלכתי, זה המושג. מי שמכיר קצת בהתרת נדרים, בנוסח של החידה, הוא הכניס הרבה מעבר לזה, כן? במודעה שאדם עושה לפני ערב ראש השנה, הוא מכריז שהוא עכשיו מבטל את כל, את כל הרצונות שלו לעשות חטאים במהלך השנה הבאה. מה המשמעות של אדם הזה, מה זה אומר? לא לעסוק בזה הפעם, אבל זה נושא. האמת שזה נושא מעניין. מה המשמעות של המודעה? יש לנו אפילו על זה שיעור, אני חושב, איפשהו, אבל זה נושא צדדי. אני רק הבאתי את זה, כדי להראות את כמה, בעל שבט המוסר, את היסוד הזה, שבאמת יום הפטירה הוא יום קריטי. וכשאנחנו מגיעים לרמב״ם בפרק ג', אנחנו מגלים דבר נוסף. כי הרמב״ם, כשהוא מביא, אתם יודעים שהרמב״ם בכל הלכות תשובה, מזכיר פעם אחת בלבד את ראש השנה. פעם אחת בכל הלכות תשובה. פעם אחת. ובפעם הזאת הוא מזכיר אותה, את ראש השנה, הוא מזכיר את החג הזה, מתי? בהקשר למה שאנחנו מדברים עכשיו. כי הרמב"ם כותב ככה, כל מי שניחם על המצוות שעשה, וטעה על הזכויות, ואמר בליבו, מה הועלתי בעשייתם, ולוואי לא עשיתי אותם, הרי זה איבד את כולן, ואין מזכירים לנו שום זכות בעולם, שנאמר, בצדקת צדיק לא תצלם ביום ראשון, האין זה אלא בתועי על הראשונות, ואז המשיך הרמב"ם, וכשם ששוקלים זכויות אדם ועוונותיו בשעת מיטתו, קובעים את האדם ברגע הפטירה, מיהו ומהו, לכאן ולכאן, וזה הכוח של התשובה מצד אחד, זה גם הכוח של התועי על הראשונות, וחטא אחד איבד, איך כתוב שם בגמרא, חוטא אחד יאבד טובה הרבה, אומר, כשם ששוקלים עוונותיו של אדם וזכויותיו של אדם ועוונותיו בשעת מיטתו, כך בכל שנה ושנה שוקלים עוונות כל אחד ואחד מבעלי העולם,
עם זכויותיו ביום טוב של ראש השנה. צדיק נחתם לחיים, נמצא רשע נחתם למיטה, בבינוני תולים אותו עד יום הכיפורים, אם עשה תשובה נחתם לחיים, אם לא נחתם למיטה. הרבה פה, מה הוא בעצם אומר? ראש השנה הוא סוג של יום המיטה של אותה שנה. או במילים אחרות, ביום שבו נגמרת השנה, והעולם הולך לקבל כוח חדש, נסגר, או נקבע, המדרגה שלך של אותה שנה. מה זה אומר? זה אומר שיום הדין הוא סוג של שריקת הסיום של המשחק. זה לא סיום הליגה. הליגה, יש לה עוד כמה משחקים בדרך, כן? אז זה יום המיטה, זה סיום הליגה. אבל יש גם מושג של שריקת הסיום של משחק. מה עשית כל השנה? יום הדין הוא בעצם החותם של כל מה שעשית כל השנה. ומה יכול להיות? איך אתה נכנס ומגיע לראש השנה, זה מה שנקבע בסופו של דבר בראש השנה. נחתם לחיים או נחתם למיטה. זה נכון שרוב בני אדם, כפי שאמרנו גם ביום המיטה, בדרך כלל אם אדם עבד על עצמו כל השנה, סיכו טוב שההתנהגות שלו בראש השנה, מי הוא ומה הוא בראש השנה, יהיה סך כל מה שהוא עבד וקידם את עצמו, או דרדר את עצמו במהלך כל השנה. האם יכול להיות אחרת? בוודאי שיכול להיות אחרת. יכול להיות שבשלושים יום שלפני יום המיטה של אותה שנה, הוא עבד על עצמו, ודאי בימים האחרונים, אפילו לפעמים בשוב יום אחד לפני מיטתך, ביום האחרון, ערב ראש השנה, והוא הפך את הכל, הוא הפך את כל האישיות שלו, וכל האישיות שלו השתנתה לגמרי, והוא נכנס לראש השנה, שהוא מקבע איזשהו משהו, שכל השנה יכול להיות שהיה אחרת. אבל זה מה שהתקבע בסופו של דבר לאותה שנה. זהו, השנה הזאת נסגרה. עכשיו לשנה חדשה, עכשיו אנחנו במשחק חדש, הכל פתוח עד סוף ה-90 דקות החדשים, עד ראש השנה הבא. ובעצם, אם אפשר לומר, מה יש בין ראש השנה ליום הכיפורים, אז אם אנחנו מדמים את זה למשחק כדורגל, זה זמן קציעות. כבר הגיע 90 דקות כבר הגיעו, אבל יש עדיין כל מיני זמני ביניים וכו', אבל השופט עדיין לא שרק, ויש עדיין אפשרות להפוך את המשחק, ואתם יודעים שיש משחקים שהתהפכו ב-3-4 דקות האחרונות בזמן קציעות, הכל בעצם השתנה. זה אומר שכל השנה אנחנו בעצם רצים בשביל יום ראש השנה, להיות מוכנים ליום הזה. והכל נקבע בהתאם לאיך אנחנו מגיעים אל היום הזה, ויש משמעות אדירה על הרגעים האחרונים של הימים הללו, שלפני ראש השנה. ובאמת השולחן ערוך, וגם הרמה במקור 16, מביאים כמה וכמה מנהגים שקשורים לעניין הזה. אחד, נוהגים להתענות ערב ראש השנה, בידו מפורסם, זה כבר נמצא במדרש וכו'. והרמה מוסיף, יש נוהגים לטבול בערב ראש השנה משום קרי, ויש מקומות שנוהגים ללך על קברות ולהרבות שם בתחינות, ונותנים צדקה לעניים. למה? בעצם יום ראש השנה הוא איזשהו רגע אחרון של איזשהו מאמץ לפני, במושגים הפשוטים, יום הדין, במושג שכתבנו פה הרמב"ם, יום הפטירה. רגע של שוב יום אחד לפני מיטתך, כי הכל נקבע עכשיו על מה שקרה כל השנה. ולכן יש עניין של מאמץ אחרון ברגע האחרון. ועכשיו אנחנו נעלה לעוד שלב, כי אנחנו דיברנו על המעגל של החיים של האדם, ובתוך המעגל הזה דיברנו על המעגל השנתי. אבל בעצם יש גם מעגלים פנימיים עוד יותר קטנים. יש מעגל חודשי. אתם יודעים שכותב המשנה ברורה שאותו מבנה, מעין למבנה שיש לנו ערב ראש השנה, יש לנו גם בערב ראש חודש, כל ראש חודש. יש נוהגים להתענות ערב ראש חודש, ויש נוהגים לעשות למנחה סדר יום הכיפורים קטן. למה עושים סדר יום הכיפורים קטן ערב ראש חודש? הטעם לזה, לפי מה דעית בפרץ חיים, לא, ב... אני לא יודע מה זה, פרדס אמונים, זה של הרב משה קורדוריירו, זאת אומרת של הרמק. איפה אנחנו? היה קורא אותו כיפור קטן, כפי שבו מתכפרים עוונות של כל החודש, בדומה לסעיר של ראש חודש, דמריה במוסף זמן כפרה חול תולדותם. מה זה לחול תולדותם? כתבו הספרים שאף מי שאינו מתענה, מכל מקום יראה לעשות תשובה ביום זה, ולתקן את אשר יבץ בכל החודש, מאחר שהוא היום האחרון של כל החודש, אז אם הוא היום האחרון של כל החודש, יש אפשרות לתקן את כל החודש ולסגור את החודש בתארה, כמו ערב ראש השנה מכל השנה. כותב עם שבוע. ואז בוודאי יהיה לו יום החודש, זמן כפרה לכל תולדותיו.
זאת אומרת, לא סתם עושים וידוי, יש פה עוצמה של היום האחרון, שאתה יכול עכשיו לסגור את החודש הזה, במדרגה אחרת, יכול להיות מה שהיית כל החודש, לטובה ויכול להיות גם לרעה. זאת אומרת, בסוף, בחודש, מה שנחתם, זה אותה מדרגה שהיית בכניסה לחודש החדש, או בסיום של החודש הישן. זה המדרגה שנקבעה. שוב פעם, בדרך כלל, מי הוא האדם? זה כל מה שהוא עשה במהלך החודש, אבל לא חייב להיות. אפשר להתאמץ ולהיות אחרת. ועכשיו אנחנו עולים עוד מדרגה, כי הגמרא במסכת ראש השנה מדברת על ימי דין עוד יותר מצומצמים. אנחנו התחלנו מיום המיטה, עברנו לראש השנה, אחרי זה עברנו לראש חודש, אבל הגמרא במסכת ראש השנה, הברייתא מביאה יותר מזה, מקור 19, תניא, הכל נידונים בראש השנה, וגזר הדין שלהם נחתם ביום הכיפורים, דברי רבי מאיר. רבי יוסי אומר, אדם נידון בכל יום, שנאמר תפקדנו לבקרים, רב חיסדא תעמד רבי יוסי, סליחה, רבי נתן אומר, אדם נידון כל שעה, שנאמר לרגעים תבחננו, אמר רב חיסדא תעמד רבי יוסי מאחה לעשות משפט עבדו, משפט עמו ישראל, דבר יום ביומו, מחדש בכל יום תמיד מעשה בראשית, יש גם חידוש יומי. יש חידוש יומי, והחידוש היומי אומר שאתה רץ במהלך היום שלך, אבל הכל נקבע בסוף מי אתה באותו היום, בסוף היום. ולכן אנחנו מסתכלים על רגע השינה, הכניסה לשינה, כרגע של מוות, ועל יום המיטה. וכל התהליכים שחזל הניגו אותנו ביום, בתהליך של ההליכה לשינה, הם תהליכים שהם תהליכים של יום הפטירה. אומרת הגמרא ברכות במקור 20, אמר רבי יהושע בן לוי, אף על פי שקרא אדם קריאת שמע בבית הכנסת, מצווה לקרותו על מיטתו. אמר רבי יוסי, מה יקרא, דרך אגב, זה אותו רבי יוסי שאמר אדם נידון בכל יום, מה יקרא, רגזו ואל תחתאו, מו בבבכם ומשקפכם, ודומו סלע. מה זה ודומו סלע? מוות. אמר רב נחמן, אם תמיד חכם, הוא אינו צריך, למה? כי לימודו שגרו בפיו, הוא כמו רב אשר, הוא לא זקוק עכשיו לקריאת שמע כדי שתעורר אותו למחשבות חיוביות וקדושות שאיתם הוא נפטר מן העולם בלילה הזה. אמר רביי, אף תלמיד חכם מבעלה לממרחת פיסוק הדרחמה, כגון בידך, הפקיד, רוחי, פדית אותי השם אל אמת. השינה היא אחד מ-60 ממיטה. כן? זה ממד אחד, דומוס אלה, הפקיד רוחי, בבוקר מודה אני לפניך מלך גם שחזרת בי נשמתי, ובהמשך המחזה נשמות יפגרים מתים. ולכן אדם עושה קריאת שמע, כמו שאדם נפטר עושה קריאת שמע, ומקבל עליו עול מלכות שמיים רגע לפני המוות. הוא עושה וידוי, כמו שביום הפטירה אדם עושה וידוי ומתחרט על כל חטאיו, וכך כותב המשנה ברורה בסימן רש למתך, מקור 21, כתבו הספרים, שבלילה קודם השינה נכון לאדם שיפשפש במעשיו שעשה כל היום. ואם נמצא שעשה עבירה, יתוודא עליה, ויקבל על עצמו שלא לעשות תאות, בפרט בהבנות המצויים, בחליפות שקרים ולשונות וכו' וכו', ולפי זה שוב יום אחד לפני מיטתך, אך גם יהיו כל ימיך בתשובה, כי כל יום הוא ראש השנה קטן, וכן השבוע וכן החודש. לא, אני אומר, אומר המשנה ברורה, שים לב, יש בעצם סגירה. בסגירה, אנחנו עכשיו משחקים טניס, בסדר? כשאנחנו משחקים טניס, אז יש כל הצלחה באיזשהו משחק, מזכה אותך בנקודה אחת, אבל נקודה אחת זה עדיין לא קובע משחק. יש צבירה של נקודות שבזה, כשצברת נקודות, הגעת לזה ניצחון במשחקון, ואז התקבע המשחקון. ואחר כך יש לך ניצחון במערכה, ואחר כך יש לך ניצחון במשחק, ואחר כך יש שחקי גביע, ואחר כך יש גם אולימפיאדה. אותו דבר. יש מושג של יום, שמה עשית במהלך היום זה נחמד, אבל בסוף הכל מתקבע ברגע השינה. ויש עוצמה אדירה לזה שאדם יחתום את היום שלו באיזושהי עלייה. וזה מה שנחתם. אחרי זה יש צבירה יומית למה שקרה בסוף שבוע בחודש. ואדם יכול בחודש לשנות את כל מה שהיה במהלך הימים. ואחר כך יש צבירה יומית, האמת שקפצתי קצת, כי גם משנה ברורה קופץ, והרמח"ל מדבר גם על סגירה של שבוע, סוף השבוע, ערב שבת. זו הסיבה שבכמה וכמה מאמרי חז"ל, במסכת גיטין וכן הלאה, אנחנו מוצאים את השטן שהוא מנסה לסכסך בין אנשים, בערב שבת דווקא. למה דווקא בערב שבת? כיוון שכל השבוע נחתם בשבת. בשבת יש הופעה של שפע חדש לכל השבוע הבא,
הברכה של כל השבוע היא בשבת, ולכן ערב השבת זה גם כן סוג של יום דין על כל השבוע. אז יש לנו יומי, יש לנו שבועי, יש לנו חודשי, יש לנו שנתי, ויש לנו את יום הפטירה. וכל פעם יש סגירה. סגירה של אותה נקודה, ובסוף שבר הדברים הם אלה שמצטברים, ויש עוצמה אדירה בעצם לשוב יום אחד לפני מיטתך. מה בעצם אומר רבי אליעזר? שאלנו שוב יום אחד לפני מיטתך. אז שוב, מאיפה אדם יודע את יום הפטירה? כל יום מה בתשובה. אז תמיד כל יום מה בתשובה. אם אתה מבין את העוצמה שיש ביום הפטירה, תבין גם את העוצמה שיש בסיום היום, תבין את העוצמה שיש בסיום השבוע, תבין את העוצמה שיש בסיום החודש, תבין את העוצמה שיש בסיום שנה. כשאדם נמצא 3-4 ימים לפני ראש השנה, אם הוא מבין את המשמעות של רבי אליעזר, הוא מבין שאם עכשיו בספרינט האחרון הוא יבקיע כמה גולים, שהוא לא יבקיע כל השנה כולה, הוא מהפך את השנה שלו ומקבע אותה במדרגה אחרת לגמרי, ממשהו היית יכול להתקבע. עכשיו שוב פעם, בסוף אין הרבה פעמים הפתעות. רוב בני אדם, אם יעבדו טוב כל השנה, סיכוי טוב שגם ראש השנה שלהם יראה ככה. ואם לא, הסיכוי טוב שככה יראה גם ראש השנה שלהם. אבל אם אדם נמצא בתודעה הזאת, הוא עובד על עצמו, בוודאי יש לו פה הזדמנות של עבודה, ויש אנשים שיש להם כוחות ומצליחים ברגעים האחרונים, לא סתם לתקן עוד צעת, אלא ממש לשנות את כל, לחולל מהפך עוצמתי, וזה מה שמתקבע. ובזה אנחנו גם מתרצים, וזה אנחנו גם נעצור, את שאלת הרייבד. הרייבד שואל על הרמב״ם, כתוב, הרמב״ם כתב, מיד הוא נחתם למיטה. שואל הרייבד, סליחה, יש הרבה רשעים, שיש להם רוב הבנות, והם נחתמים בראש שנה למיטה, ולא קרה להם כלום. מה זה מיד? מיד, איך לשון הרמב״ם שם? שואל הרמב״ם, מי שנמצא רשע, נחתם למיטה. איך אפשר להגיד את זה, שואל הרייבד? התשובה, מה זה נחתם למיטה? נחתם על השנה הזאת, עכשיו מתחילה עוד שנה, הוא קיבל 70 שנה. הוא עכשיו, על כל שנה, יש לו נחתם, יש לו איזה מין גירה, זהו, את זה כבר אי אפשר לשנות על השנה הזאת. עכשיו אנחנו עוברים לשנה הבאה, האפשרות היחידה לשנות את השנים הקודמות, זה במעגל גדול יותר, זה יום הפטירה, כן? וכן הלאה. זה בעצם התפיסה שהציג לנו פה, המהר"ל במשפט אחד, המהר"ל כותב, בהסבר השני לרבי אליעזר, יש לך לדעת רמז בזה, שרמז בזה דבר מופלא, כי עיקר התשובה קודם מסמוך ליום מיטתו, ולא שישוב זמן הרבה קודם מיטתו, יש עוצמה אדירה דווקא ליום הפטירה, וניסינו ככה לגעת בדברים השונים. אני חושב שיש לדבר הזה השלכות אדירות, גם לעבודת השם היומית שלנו, כל ערב, כל סוף שבוע, כל סוף חודש, אבל גם לימים הקרובים שלנו, להבין את העוצמה שלהם ואת הפוטנציאל הטמון בהם. אז אנחנו, אני כבר צריך ללכת למנחה, אז אנחנו נתברך שבעזרת השם ככה נעביר את הימים הללו האחרונים של השנה בהתרוממות, נזכה שתכלה שנה וכללותיה ותחל שנה וברכותיה. שיהיה יום טוב. נפגש בשנה הבאה. תודה רבה.